זה תנכי, זה אונלי פנס של פעם. איזה כוס איתי. איך? רונלי. מה זה? מה? אונלי? אונלי? אונלי או רונלי? עם רייש. שם מיוחד, לא? מה זה השם הזה? כן, זה שמחה לי. זה תנכי, זה אונלי פנס של פעם. זה תנכי, מה זה רונלי? זה לא תנכי. אז מה זה? שמחה לי, זה הפירוש. לא יודעת פה רוני, איזה... מה זה השם הזה? למה לא קורא לך פשוט רוני? למה לא קיצרו לך את כל הדברים האלה, לא? איזה כוס איתי. למה רוני לי? למה השם כזה מסובך, כאילו? זה לא שם מסובך, זה שם יפה שההורים שלי בחרו ואני אוהבת אותו והם אוהבים אותו. מה שם יפה ברוני לי? רון לי, וזה שם מהמם, ואם אתה לא חושב ככה אז בעיה שלך. לא, תקשיב. אני לא חושב. אני גם מדבר איתך, יש הבדל. את לא צריכה לכעוס, אני לא יורד על השם שלך, אני רק אומר... אני לא כועסת, אני מסבירה את העמדה שלי. אני רוצה רק להסביר את הצד שלי, שאני לא בא מביקורת, אני נטו שואל. מהיכרות, את יודעת, אני לא צריכה עדיין מה אתה שואל. אם נגיד אנחנו בדייט, סבבה? נגיד, לא באמת, אבל נגיד אנחנו בדייט, סבבה? מה זה, למה יש לך פלסטר? כי הייתי בבת גלים, וזה היה הדבר הכי גרוע שעשיתי כל החיים שלי. למה? יש שם שוואטינה, מכירה את המסעדה שוואטינה? איזה שי, איזה טעים באמא שלי. עוד אז בת גלים חרא של הייתי חוף. בים, הכל סלעים. לא, נפלתי מיליון. לא, אבל היית במסעדה, לא היית על הסלעים. אין סלעים במסעדה. לא, הייתי אמרתי שהייתי במסעדה. כן, היית במסעדה, ואז איכשהו הגעת אופס. הייתי על סלעים. סליחה, הייתי בים, וזה היה הכי גרוע. לא, זה היה שם, הים יפה, אני חושב שהים עצמו לא כל כך יפה. כאילו, בתוכו. לא, הים... לא, הים יפה, אבל... הים שלו מאוד מפחיד. גם אני, כאילו, יש לי חברה שכאילו כל הזמן קופצת שם, ועושה שם כל מיני כאילו דברים וזה. קופצת? מה היא עושה? מה זה קופצת? לא יודעת, היא קפצה למים, לא יודעת, זה עמוק, לא יודעת איפה. ולא שברה את הראש? איזה באסה? לא יודעת, זה לא הגיוני שכאילו אני הייתי איך קוראים לזה? בסלעים, איזה וכאילו... לגימה. וכאילו... אז זהו, נפצעת רק בבוין? זה מה שנפצעת? לא, נפצעתי פה, נפצעתי גם בכפות רגליים שלי. אוי, כפות רגליים באמת כואב. אתה לא צריך לדרוך על הרגליים. אוי... בוא'נה, הלייב שלך לא בהרבה בדילי, אתה יודע? מה הגובה שלך? אין כבר. 70. מטר 70. נהיית מישהי מטר 70, בלונדינית, מזכירה לי מישהי בגוסיפ גר. מכירה גוסיפ גר? מכירה, אבל לא ראיתי. היא לא כוסית, כאילו. איך קוראים למשהו עם בית, לא? הם אוהבים לעשות את זה עם קיצורי שמות, עם ב', פי, זין, כל מיני כאלו קיצורי שמות. נגיד לי קוראים קשת, אז עם קוף. מה אומר קוף? כן. הבן זונה, קוף. אוי, קוף זה טוב, נכון? מצחיק אתה. אחי, רונילה. על מה אתה מדבר, אחי? רייש, מה אומרת רייש? וואי, אתה ממש חופר. עזוב, תעביר אותה, תגיד, אחי, תגיד לו לצחצח שיניים ותעביר אותה, די, נו. למה אתה מדבר ככה, בן זונה? אתה מדבר עם מישהו כאילו? שאני אבין את ה... כן, אני מחבר בדיסקורד. ואמא שלי, אחי, הוא זה כאילו מפצה לי. אומר שאת מאוד יפה. תודה. היי, איקס. מה אומר סנר? אתה אוהב תה? אוהבת תה. אולי אני ואת נשב בשוואטינה נשתה תה ביחד. רוצה? יש שם רק ערביות, אז כאילו... אני מרגיש שאני ואת צריכים קצת לשנות את האווירה שם. רגע, שנייה. זה מה שתעשי בדייט, כל הזמן תהיי בטלפון, תגידי לי שנייה קוף. לא, שנייה, חברה שלי משגעתי, כי הקלטתי לה מישהו שכאילו היה... יאללה, תעביר, אחי, יש עוד הרבה בנות במגיל. בסדר, רונילה, אני יכול... אל תקרא לי רונילה, רונילה זה שזה רונה. רונילה, נמצא לי שם אחר. רונילה, רייש, אני יכול לקרוא לך רייש? מה זה נודר, שני? אני רוצה לקרוא לך בשם, אבל לא כזה ארוך. אין לי בעיה עם השם שלך, שם טוב, אבל אני רוצה כינוי. יא בני זונה. רוני? בן כמה אתה בכלל שאני כאילו...